דון. מבצע של פעם בחיים. עכשיו ורק עכשיו. חייגו חינם, כוכבית. המבצע עד גמר המלאי. בר המפרסם, מאת גולן נוחיין. שלום. בוקר טוב. מה העניינים? מה קורה? לא יום משהו. בסדר. למה? לא יודע. טוב, עוד מעט זה נגמר ותלך לספר לפסיכולוגית שלא יום משהו. אני רוצה לשתף אתכם בהלם. בהלם שהקבי כשפתחתי ביום רביעי גלובס הערב. למה? ונתקלתי במודעה בזו הלשון: מקץ 30 שנות פעילות בתחום הפרסום והשיווק בישראל, אנו מודיעים על סגירת משרד הפרסום פוגל או גלבי. וואלה. מה, סגרו את המשרד? נהיה לי עצוב מאוד. פוגל אוגילבי, אחד המשרדים המשפיעים על תעשיית הפרסום ב-30-40 שנה האחרונות. כן. אז עבדתי שם, הייתי ארט בכיר. מיד התקשרתי לגלית חזן, חברה שלי שהיא גם מנהלת שנים בפוגל אוגילבי, והיא אומרת לי, הטמבל תעביר עמוד. ואז העברתי עמוד וראיתי עוד הודעה שאומרת, מחר ייפתח פוגל אוגילבי החדש, בית פוגל אוגילבי, תוצרת הארץ 10, תל אביב. בקיצור, עברו משרד, בקיצור. יאו, עם ההתחכמויות האלה שלכם, איך יש לכם סבלנות, איך אתם יכולים לשאת את עצמכם, איך? במקום לשים שלט עברנו. למה לא לשים שלט עברנו? למה לא לשים שלט עברנו? השאים מגיעים למשרד הישן לכם. החיים מסובכים גם ככה. פרסום לא יכול לעבור ממקום למקום, לעבור כתובת, ככה סתם. למה? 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 כי אז מה יקרה? מה יקרה? כמה זה עולה? כמה זה עולה? עוד מודעה בגלובס. אנשים לא מפרסמים, שקל אתם לא מרוויחים. נו, כי זה זומלות. מה זה כמה זה עולה? זה כמה שזה לא עולה, היה שווה. היה שווה. זה רבע עמוד דרך אגב, שני רבעי עמוד, זה היה גם בדמרקר, ואני חושב שזה דרך יפה, קריאטיבית, חכמה וחמודה להגיד שאנחנו עוברים משרד, במקום סתם להודיע, עברנו משרד, וזה יפה מאוד. טוב. שני כהן ותשעה מיליון ממשיכים לדרוס את סוכני הביטוח, הפעם עם סרט מצוין עם הזוג שמטייל במוזיאון הפרה-היסטוריה, ראיתם את זה? לא. יו, איזה יופי, הם במוזיאון פרה-היסטוריה, רואים את האדם הקדמון, ואז הם מגיעים לאחד המיצגים, ששם שני כהן יושבת בתור מזכירתו של שוקה, וכל מה שהיא עושה זה פותחת יומן ביד אחת, וביד השנייה היא אומרת, שוקה שלום, שוקה שלום, שוקה שלום, אוקיי, ואז האישה מקריאה מהקומוניקה שנמצא ליד המיצג, על פי המסורת יש אנשים שנוהגים לעשות אצלו ביטוח ולממן אותו. כאילו זה סרט שהופך בהומור. את סוכני הביטוח לפרה-היסטוריה. למשהו מהעבר, בדיוק. בעצם גם אומר לכל האנשים שמבוטחים אצל סוכני הביטוח, תתקדמו. אני אגיד לך, קצת קשה לי עם זה. זה סרט נורא מצחיק. זה אנשים עם עבודות ומשרדים. זה נורא, אני שונא את הקמפיין הזה אישית. זה קצת אלים, נו, אני אגיד לך. זה כבר אמרתי לך, זה כמו שרשתות הסופר יפרסמו בגדול, בעל המכולת השכונתית שלכם הוא מגעיל ומנצל אתכם ומוזיאון הפרה-היסטוריה. יש משהו, זה כאילו סוג, בעיניי, אני מפרש את זה כאלימות תאגידית, אוקיי? זה להקטין את הבעל העסק הקטן שבאמת מתפרנס לפעמים גם מהיד לפה. ודע לך יותר מזה. גם צריכים להתפרנס. בסדר, דע לך יותר מזה. אני שנזקקתי בחודשים האחרונים רבות לסוכני הביטוח שלי, רבות אבל, רוצה להגיד לך שזה נהדר ולא הייתי מחליף את זה בחיים, ויש לי גם ביטוח באחד מהחברות הגדולות האלה של הטלפונים, אתה יודע, של אלה, ועד שאתה מקבל שם מישהו ומדבר איתך ולך תמצא את אותו בן אדם שוב וזה וזה. אני חלק מבוטח אצל סוכן וחלק מבוטח אצל חברה, ואני חייב לומר שאני מאוד מרוצה משתיהן. אני חייב לומר שמבחינה פרסומית, קריאטיבית, הם עושים שם מהלך יפה יפה. יפה יפה, אבל הוא אלים, הוא אלים, הוא מהלך אלים. הוא מבחינה חברתית, הוא דוחה. בסדר, רק רוצה לספר לכם שכשפתיחה, אם כבר לא ראיתם, נמשיך רק לספר. זה מצטייר כדוחה, אוקיי, בעיניי. בסדר גמור. יש שם בדיחה מצוינת שהבעל אומר לאישה, למה לממן סוכן, מה, אין 9 מיליון? ואז פתאום הבובה בדמות שני כהן פתאום יוצאת מהתפקיד שלה והיא אומרת, ולמה לממן השתלת שיער כשאפשר לזרוק נמיה על הראש, כי לבחור יש כזה פאה גרועה ביותר, וזה נורא נורא מצחיק. הרבה אנשים חושבים שזה מימיה על הראש והם לא מבינים, זה נמיה על הראש. כן, אפשר לבחור חיה אחרת, הבדיחה היא אותה בדיחה גם בלי להתחכן עם השם של החיה. נמיה זה מין כאילו חיה שאנשים חושבים שרק הגיעת המילה היא מצחיקה. היא מצחיקה, בדיוק. משהו שהם קורא בשנות ה-90 כזה. כן, כן, נראית כמו נמיה. טוב, אני רוצה להגיד לכם שפנגו עלו שוב עם הסרט שבו גבר מחנה את הרכב ואומר לנייד תל אביב,
מה שאני לא מבין כל כך, היום יש להם אפליקציה. אפליקציה נהדרת, נהדרת. מה, לפעמים? כן, שמזהה באופן אוטומטי את המקום שאתה מחנה. ואם היא לא בטוחה, גם אומרת לך, אתה נמצא בתפר בין שתי ערים. ובלחיצת כפתור, אתה מפעיל את החנייה. עכשיו, אם יש כזה שירות חדש, אז למה אתם כאילו עוד נותנים לנו לדבר לאפליקציה? אל כאילו תפרסמו את מה שכבר הוא חלף מן העולם. אני רוצה לשתף אתכם שבזמנו... לא לכולם, יש סמארטפונים, מה לעשות? יש גם אנשים שיש להם טלפונים בלי אפליקציות. וואלה, לא חשבתי על זה. יש כאלה עוד? אולי הם יציגו ליד... אתה שוקה, גולן, אתה פרה-היסטורי. בדיוק. אז אני רוצה להגיד לכם שבזמנו שהייתי מדבר לשפרפרת, שזה הרי מערכת קולית, ותמיד הייתי מתחכם, ובמקום להגיד תל אביב, הייתי אומר, אל אבי! והוא היה קולט, האם אתה נמצא ב... תל אביב, אתם מבינים כל מיני כאלה? אתם מבינים למה אתה בתעשיית הפרסום? זה בדיוק אותו דבר. בדיוק אותו דבר. כמו לפרסם בשני עמודים. נסגר, לא, הוא נפתח. אתם לא מבינים. אתה גם חנית, אתה כבר רוצה להמשיך לדרכך, נכון? אני רוצה, כן, ברור. תל אביב. זה תגיד תל אביב, ככה יש סיטואל שבה אתה מדבר על התוך... לא, לא, אבל זה כיף לעבוד על האיש שם, ברובוט שם, כי גם רמת גן, תגידו, רמת גן! ותראו שהוא אומר. אבל אתה יודע מה, אני דווקא רואה את עצמי גם עושה את זה. בוחן את קצה גבולות היכולת של הזיהוי הקולי. קלאסי אתה, נו. כן, נכון, האמת שזה מאוד מתאים לי. האם אמרת, איבתיים! מצחיק נורא. לא הבנתי למה בשבועיים האחרונים אני כל הזמן זמזם את הפתיח של בובסוף כשאני נוהג בובספוג. כן, כן, כן. ואני נוסע בנסיעות באוטו, ואז ירד לי הסימון שכל השלטים של ישראכר זה אוהבים ספורט? תגידו. אוהבים תרבות? תגידו. נכון? כן. אתם מוכנים ילדים? כן, כן, קפטן, אז תגידו, נכון? זה נכון. גידו לי בובספוג. בובספוג, המשוגע, בובספוג, המשוגע. איזה גדול. עוד מדעה מדג הזהב לסיום. בבקשה. אמרתי לכם על כלב שמשתין על הזה, נהיה ויכוח, טה-טה-טה, פי-פי-פי. הכלב זוכרים שמשתין על המיטה? כן. כי זה מלא, אוקיי, אז מודעה לפתה על רשת המלונות, יש מטען קלוז-אפ על מטען סוללות, כזה שמטעין. כן, ראיתי את זה, זה יפה. כן, מקסים. בצד אחד יש אמא וצד שני יש אבא. כאילו, זה מטעין, החופשה בפתל, מטעין... כן, אתה רואה זוג. אה, נחמד. אתה רואה זוג בתוך מטען של סוללות, זה גם מודעה שהיא מוצבת יפה מאוד. איזה יופי, רעיון יפה. ויש שם רק לוגו של פתל. ולוגו של פתל, כן. אתה רואה זוג במטענים לחשמל. זה עוד יפה. פשוט ואלגנטי. כן. פשוט ואלגנטי. מי שצריך להעביר עמוד ולגלות שלא, זה לא מה שהתכוונו, מה שהתכוונו. גם כמות האנשים, אני אראה את תעשיית הפרסום, אתם רעים, רעים זה לזה בצורה קשה. כמות האנשים שראו את המודעה הזאת, אומרים, יא, הגיע להם, לא תפקדו כבר שנים. או כאלה, לא שאני יודע מה הם תפקדו באמת. ואז כאילו הפכו את הדף וראו כמה הם קיימים עדיין. קיצור, לא נראה לי זה המהלך נבון. זה מה שרציתי לומר. אוקיי, אמרת. לא שזה משנה משהו למישהו. עובד, גולן, עובד. ניסיתי לראות. אני הולך לפסיכולוגית. יאללה, ביי. יום טוב, חברים.